נמצאים אצלנו כאן אורחים מאשכול. כל מי שמגיע מהעוטף מקבל אצלנו את המקסימום. אנחנו בסוף יושבים פה במקום בטוח, ומרגישים גאווה ושאנחנו יכולים בכלל לעזור. אנחנו באמת מקבלים חיבוק לא הגיוני בכלל, מהערבה. גם אם מחר פורץ שלום עולמי, אין לאן לחזור, בסדר? צריך להבין את זה, הבתים שרופים, יישובים שלמים, קהילות התפרקו. אתה לא לבד, הייתה זאת דקירה קטנה, זעזוע פתאומי ומהיר, נכון, איבדת שליטה לרגע. מאיפה באת? קיבוץ צורים. רק בקטנה אני אגיד לכם שזה מחוליית מחבלים. אם מזה יצאתי מחוליית מחבלים ביום שבת, שירה עליי ככה, כמו בסרטים, ממקלע, כמו שדאעש, אז אני מברך על כל רגע שאני פה. אתם מסודרים? כן, מסודרים. משדה ניצן. משדה ניצן. ואתה מיתד? גם הוא וגם היינו בבריכה, היינו סרט. כמה אנשים היו פה? הרבה אנשים, להערכתי 400, 450, ומחר יהיו הרבה יותר. אנחנו בקיבוץ זרנר, מעוטף עזה, ותודה לתל עין שאירחו אותנו ועשו לנו ארוחה כזאת. כל הכבוד לתושבים פה, שבאמת ישראל היפה, מארחים פה המון משפחות, גם ללינה וגם למזון, ודואגים לנו לכל דבר. אין מילים. אוהבים אתכם.